בן, מה יש לך? תגידי, מה אתה מבואס? למה נבלו פניך? שמע אבא, בוא'נה, הזכיין הזה בבאר שבע מתחיל לעצבן אותי, אריאל הזה לא עושה מבצעים. כל הסניפים מבצעים, משהו פנן, זה קמצן. חושב מה שאני חושב? אולי נטפל בו עם השיקוי המיוחד? במקרה שלו נראה לי שצריך 2 מנות. אתה יודע מה המזל? שאני לוקח את זה איתי לכל מקום. שיקוי ללארג'יות מוגזמת. מה, אתה דפוק, תחביא את זה שלא יראו. טוב, בסדר. אריאל, בוא דקה, היה ליצן בכלל. בוא, הכנתי לך כוס לימונדה, יש לי שיחה איתך. מה, יש לך לשים עוד 2 מגיע? טוב, שנייה, אתה מלחיץ אותי, תירגע. אמרת 2 מנות, נכון? 2 מנות. רק שזה לא יזיק לו. שזה כן יזיק. תערבב. בוא אריאל, בוא תשב איתנו. טוב אריאל, החלטנו שאנחנו רוצים לדבר איתך, הגיע הזמן שבאמת תעשה איזה מבצע טוב בסניף באר שבע, לקוחות רוצים מבצע, רוצים איזה פינוק, משהו טוב. איזה מבצע? תגיד לי, מה אתה מסתלבט? אתה יודע כמה חומר גלם היום עולה? אתה יודע כמה כל המצרכים, הפרודוקטים, הכל יקר. תן לו כבר תשלום. טוב, תירגע. קח אריאל, הכנתי לך משקה. זה לימונדה, עשיתי לך כך שהוא, קח. תשתה, אתה חייב לטעום אריאל. בוא, איזה לימונדה טעימה, אולי אני צריך לחלק אותה חינם ללקוחות. נראה לי שזה מתחיל לעבוד. אבא, אני חושב ששמנו לו יותר מדי. זה טוב. נו, אז אריאל, מה אתה אומר? בא לך לעשות איזה מבצע מפנק לבאר שבעים? למה מבצע? אולי נחלק שוארמה חינם לכל באר שבע. אריאל, תירגע, מבצע יספיק לכולם. קום, תראה לנו מה אתה יכול לעשות. טוב, שדר, תקשיב, בוא תראה מה הכנתי לכם. טוב, אז עשית פה לאפה עם 2 קבבים, צ'יפ, סלטים ולימונדה. כמה אתה מתכנן לקחת על כל זה? כל הטוב הזה, רק ב-45 שקלים. וואו, אריאל, זה בלי קצבים!